תודה. דבר שני, רציתי לדעת למה הסוף כל כך רע. של מה? של גוג ומגוג? כן, אני קצת חושש מזה ופוחד. מאוד, גם אני. אני אסביר לך. מה שרשום, אבני אשל, גבית, מה שאמרת. אני אסביר לך למה זה. כתוב, אל נקמות השם, אל נקמות הופיעה, ינשא על גויים. למה? במשך 2000 שנה אומות העולם עינו אותנו, רצחו אותנו, טבחו בנו, זלזלו בנו, לעגו עלינו, מה עשו בנו, שנאו אותנו, כמו שאתה רואה היום באום, אום שמום, כל יום יש עלינו, רק אנחנו כאילו בעולם, ורק עלינו יש כל הזמן כל מיני החלטות. שונאים אותנו, מה לעשות? אומות העולם מקנאים בנו ושונאים אותנו. למה נקרא הר סיני? מרגע שניתנה התורה, ירדה שנאה לעולם. אבל הציעו לכם קודם, לא רציתם. אז אנחנו קיבלנו, והם שונאים אותם. טוב. אבל כיוון שהם עשו את כל זה, אי אפשר שהקדוש ברוך הוא לא ישלם להם על מה שהם עשו. אז לכן אל נקמות השם, הנקמה ניתנה בין שתי אותיות, בין שם השם. להגיד לך, כמה נקמה חשובה, כי היא סגירת מעגל. כל זמן שאתה לא רואה את הסגירת מעגל, אז יש לאנשים כפירה, יש להם תהייה, יש להם קושיות. אני זוכר לפני שנים כשעשו סקר, היום אני לא מעודכן כי לא קראתי משהו בעניין, אבל שאלו את הנוער הישראלי, מה היית מעדיף להיות בהיוולדך? יהודי או גוי? 60% אמרו גוי. למה? הוא רואה גוי, חי איך שהוא רוצה, עושה מה שהוא רוצה, מצליח, יש לו זה וזה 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 וזה. הוא לא יודע בכלל את המעלה שלו, מסכן, כי אפילו בבית ספר לא מלמדים אותו מינימום יהדות. ואם כבר רוצים ללמד משהו מפרשת השבוע, הדתה! משהו חדש, הדתה! לא כפייה, הדתה, אתה הופך את כולם דתיים, הדתה, הדרת נשים, כל מיני שמות, השמאל ממציא כל יום מהבוקר עד הערב, רק בשביל שאנשים יתרחקו. אז אתה צריך להבין. למה הקדוש ברוך הוא? רגע, כשנגמר המעגל, ורואים שלא היה כדאי להיות גוי, ולא היה כדאי להיות זה, נסגר מעגל, אז אתה רואה את הצדק יוצא לאור. הבנת? תראה, כל האויבים מסביבנו, כולם שואפים לשחוט אותנו כמו דעש. כל האויבים מסביב, ואנחנו מוקפים מוסלמים. אין לנו כלום. אפילו הדגים בים יכול להיות מוסלמים. הכל מוסלמים, וכולם שונאים. אין פה מדינה ידידותית אחת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? תבוא חרבם בליבם, בקשתותם תשברנה, וסכסכתי מצרים במצרים. כל אומה מסביבנו נלחמת עם האזרחים שלה. והורגים את עצמם, אבל הם התכוונו להרוג אותנו. והם גם אומרים, כשנסיים להרוג את עצמנו, אז כשישאר לנו קצת אנשים, אנחנו נבוא להרוג אתכם. אז מה אתה רוצה, שמגיע להם פרס? שהשם לא ישלם להם? נו, תגיד לי. מקווים שזה יקרה כמה שיותר מהר, אבל גם יהודים? יהיו קצת. אתה אומר שליש מהעולם. שליש מהעולם יישאר, והשליש הזה גם עוד יעבור צירוף על צירוף. וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. והפסוק ייפול מצדך אלף, ורבבה מאיך אליך לא ייגש. אם אתה בחור צדיק בעל תשובה כמו שהערב אתה תעשה, יפול ממן, ואתה צדיק אמיתי, לא יגע בך. אפשר לשאול עוד שאלה? כן. יש לי הרבה, אני שומע הרבה אנשים שאומרים לא לשמוע ואני לא מוכן. אני מחובר אליך מאוד. יותר נכון, אני מעריץ שלך. ואומרים לי, אם תשמע, יקרה לך ככה וככה. בטח יקרה לך, אני אגיד לך מה יקרה מרן, לך. מרן אמר ככה. אני אגיד לך מה יקרה מכניסים לך. מכניסים לי דברים לראש ואני...
אתה תשים ציצית וכיפה, זה מה שיקרה לך. יש לי כיפה. תחזור בתשובה ותהיה יותר טוב מהם, זה מה שיקרה לך. זה לא טוב? זה טוב או לא טוב? טוב. בוא. עכשיו תגיד להם, תראו מה קרה לי, בגלל מה שאיימתם עליי. אף אחד מהם לא הציע לך אפילו לשים ציצית, אפילו. בבקשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, שתזכה לעלות מעלה מעלה, תוכיח אותם על פניהם, תצדק בעיני חול ותצליח ותשגשג. תהיה בריא.